שלום, אין היה ברכות ת' ר' צדי ג' אמר לו תחזי דידנה תפימינה, אתה תראה שאני יודע יותר טוב ממך. כי כתוב ללכת לקראת מלאכים ולברך בבן מלך גוי אשר נתן מכבודו לבשר ודם, ורב ששת היה עיוור והוא הלך. אמר לו, אותו מין, בשביל מה אתה הולך? אתה לא רואה כלום. אז הסברנו בפסקה הקודמת. המין הוא הלך, המין מה שמעניין אותו בחיים, זה הוא. רק הוא. עכשיו, זה לא אומר שבגלל זה הוא לא מכבד את המלך. הוא מכבד את המלך בשביל הוא. זה מביא לו תועלת. וגם הוא הולך לטקס הזה, זה טקס מרהיב ומרשים מאוד. יש מוזיקה ותותחים וליווי צבאי. טקס מרשים, בשביל זה הולך. אבל אתה עיוור, אז בשביל מה לך ללכת? אבל אנחנו אומרים שהמלך זה לא בשבילי, אלא בשביל ריבונו של עולם, אשר נתן מכבודו לבשר ודם. כי ריבונו של עולם רוצה שיהיה בין האנשים צדק ומשפט וגם חסד, והמלך הוא תורם רבות לדבר הזה. יש מלך יותר צדיק, פחות צדיק, יותר תורם, פחות תורם, אבל הוא תורם יותר מכל אזרח פשוט על כל מיני. בשביל זה הוא מכבד אותו. בשביל זה הוא הולך לתת לו כבוד, בגלל שהוא גם שליח אלוקי להרבות כבוד השם בעולם. נתן מכבודו לבשר ודם. אבל המין לא מבין את זה, לכן הוא אומר, בשביל מה אתה הולך? הרי אתה לא רואה כלום. אמר לה את החזי, בואו ראה לידנה תפי ממך, שאני יודע יותר ממך. ערך המלוכה שאתה מעריכה רק לפי ציורך הגס, לא אידיאלי, אגואיסטי אישי, על פי תועלתך הפרטית, הוא ערך שפל מאוד. ההסתכלות שלך, ברוך אתה אדוני מלך עולם שהכל נברא, היא מאוד נמוכה. והנני יודע, לעומתך, על כן כל ההשתדלות של הראייה לכבוד מלאכים, גם ההשתדלות של הרגע ונרחים, אינך יודע את ערכו. הוא תבקש למצוא מקומו בתולת הפרטית. למה אתה רוצה מלך? מביא לך תועלת. למה אתה הולך להקביל פניו ולכבדו? יש לך מזה תועלת.
השקפה אגואיסטית, אישית, נהנתנית, פרטית. זה מה שמעניין בחיים. ואינני יודע את ערך המלוכה מצד יחוסה אל התיקון הציבורי, אל הטוב והיושר המונהג על ידו. אני מעריך את המלך בגלל שהוא מתקן את החברה. עושה סדר, צדק, שני דברים. טוב ויושר. יושר הכוונה שלא גונבים, לא חומסים, לא מכים, לא הורגים. וטוב הכוונה, עוזרים לעניים, למסכנים, עושים חסד. זה הערך. אם כן, לא יעלה במחשבתי לשקול דבר הקבילי את פני המלך, לפי ערך הנאה מגעת לי. אני לא הולך לשם, כי אני מרוויח מזה. אני מכבד את המלך לא בגלל זה, אלא בגלל שהוא מרבה כבוד השם בעולם. כי אם כפי ערך החיוב המוסרי להיות חבר עם החברה האנושית, יש לי חיוב מוסרי להיות שותף לתיקון החברה. יש לי חובה מוסרית לחזק מלך אנגליה. כי מלך אנגליה עושה מרבה יושר וטוב. בשביל זה השם ברא את העולם, והמלך הזה הוא אחד מהשחקנים החשובים. ולכן יש לו חובה מוסרית להיות שותף, לבוא, לכבדו, לחזקו, כפי ערך החיוב המוסרי שלי להיות חבר עם החברה האנושית. אנחנו עם ישראל, אבל יש לנו גם עניין בכל המין האנושי. עלינו לשפר כדון הכל, לתת דבר יסור ושיר. יכולנו לתקן עולם במלכות שלהם. בכל בני בשר יקחו וישמרך להפנות אליך כל רשי הארץ, בכל תיקון כל העולם. גם הרמב״ם בסוף הלכות מלכים מביא את הפסוק שמלא הארץ דעת את השם, כמים לים מכסים. ובעתיד לא יהיה עסק כל המין האנושי אלא לדעת את השם. הוא גם מביא שם בפרק י' שכשיבוא המשיח בשבילנו, הוא גם יהיה בשביל כל המין האנושי להביא טובה וברכה בדבר שהוא מקנה לה תיקונים טובים בדרכי יושר וצדק. המלך מקנה לחברה תיקונים טובים בדרכי יושר וצדק. איך? כאימת מלכות וכבודו. יכול להיות שהם לא עושים את זה לשם שמיים, אלא בגלל אימת המלכות. לא אכפת לי. העיקר הם עושים את זה. ואין מקום לשאלה על מידת העונג שאני מקבל בערכי הפרטי. כמה היא? זה לא מתחיל, זה לא מעניין. כן עיוור, לא עיוור. מה זה משנה? זה לא בשבילי. זה בשביל ריבונו שלו. אני יודע יותר ממך. עכשיו כתוב פה, בהתחלה, תחזי. בוא וראה. הביטוי תחזי הוא ביטוי נדיר בגמרא. בגמרא כתוב תמיד תשמע. בזוהר כתוב תחזי.
אבל 10 פעמים כתוב בגמרא תחסי. וזה אחד מ-10 פעמים. כלומר, הגמרא פה לומדת זוהר. מה ההבדל בין תשמע ותחסי? לראות זה, זה ודאי. ספר הכוזרי. ראייה ולא ראיה. אמנם זה מתורגם מערבית, אני לא יודע אם זה בערבית, אבל ככה כתוב אצלנו. ראייה ולא ראיה. בגמרא, כל דבר צריך להוכיח. זה תשמע, צריך להוכיח. אם לא הוכחת, אנחנו לא מקבלים. גם אם אתה גדול לדור, צריך להוכיח את הדברים. עמלים וטורחים בגמרא להוכיח. דבר שלא הוכחת, יכול להיות שזה נכון, אבל לא הוכחת. מה נעשה? לכן, הנה הגמרא, תשמע, בוא, תראה, תראה. אבל הזוהר לא מוכיח דברים. זה ראייה, כמובן ראייה פנימית. גם בפרק הבא, צאו ראו איזה דרך טובה. רואים בעיניים, רואים לב טוב, רואים. זה ראייה פנימית, ראיית הלב. זה הברקה פנימית. עדים, צריך עדי ראייה, לא עדי שמיעה. אבל שם מדובר ראיית עיניים. אבל כשכתוב בזוהר תחזי, זה לא ראיית עיניים. זה ראייה פנימית. או שאתה רואה או שאתה לא רואה. הגוי הזה, זה לא יעזור להסביר לו. אתה מבין, אדם בעולם, הוא לא בשביל עצמו, הוא בשביל כבוד השם. זה לא מדבר אליו. זה לא משכנע אותו, זה לא עולמו. הוא לא ישתנה תוך שיחה של חצי דקה. ישתנה כל השקפת עולמו וכל שאיפתו על יד המון. זה עולמו, הוא, זה מה שמעניין אותו. ואתה אומר לו, יש גם אידיאליזם של גילוי כבוד השם בעולם. אתה מדבר על הקירות, ולא... זה לא עוזר. אז אתה מבין, זה עניין של ראייה פנימית. או אתה רואה או אתה לא רואה, אבל פה אתה תראה במו עיניך איך התפיסה שלי העמוקה הפנימית האידיאליסטית יותר טוב. איך תראה? זה בהמשך. אומרת הגמרא, כן. אבל בסדר בעצם אנחנו רואים שיש עניין לתת כבוד לכל מלך ומלך. כן. לעומת העולם. כן. גם היום עכשיו אם מגיע נשיא של מדינה מסוימת. כן, זה דיברנו פעם הקודמת, לפני הפעם הקודמת. שבימינו זה לא שייך. בגלל 4 סיבות. שכל אחת מספקת. א', מלך זה מי שתופס. כל השלטון בידו. אין דבר כזה היום. אפילו נשיא ארצות הברית הוא כפוף לסנאט, לקונגרס, לסנאט. בגלל שהוא צריך להיות עם בגדי מלכות. אין בגדי מלכות. חליפה רגילה.
ג' בגלל שהוא צריך להיות מלווה עם אני יודע מה, תכסיסי מלוכה כל מיני מלווים וזה היום הוא לא בא ככה אמנם יש לו מסביב מלא שומרים אבל זה לא משום כבודו זה להגן עליו שלא חטוף כדור יש עוד נימוק רביעי ששכחתי לכן לא מברכים אפילו על נשיא ארצות הברית שהוא בפועל זו המעצמה הכי גדולה בעולם וזה שנשיא ארצות הברית זה אדם הכי מלכותי בעולם אבל הוא עדיין לא מלך ביקר פה אובמה אז כתבתי על זה מאמר אז הם פרסמו כותרת אבינר נקודותיים אובמה פסיק אתה לא מלך זה נכון זה מה שאמר לא בסגנון הזה זה לא אמירה פוליטית אבל נכון הוא לא מלך טוב נחזור לעניינים יכול להיות במדינות מסוימות דיקטטור בשאר סוריה, איך קוראים? אסד בשאר אסד הוא הרודן, ככה אומרים הכי גדול בעולם זה לא בדיוק, הוא שולט על הכל גם הנשיא של סין, קינג צ'ון, גם הוא דיקטטור, לא קטן. לא, הוא סין, צפון קוריאה, צפון קוריאה, זה דיקטטור אחד. טוב. קיצור, תשתה כוס מים, אם אתה רוצה ברכות. אבל אני רוצה דווקא זה לא לא כוס מים שהכל נהיה בדברו זה כולל הכל זה בסדר טוב אז מה קרה עכשיו חלף גונדה כמה הייתה עבר גדוד ראשון כי כאב שע כיוון שהוא היה הרבה רעש, אבשה, אמר לי, אמין, חליף, מלכה, הנה עובר המלך, כי יש הרבה רעש מסביבו. אמר לו, לאו, זה לא המלך. חליף, אחרית, עוד גדוד, כי יש הרבה גדודים עוברים לפניו. אמר לי, חליף, מלכה, אמר לי, לאו. אתה התליטת ידע ושתקה, שקט. אמר לי, את המלכה. אמר לי, אין, נכון. אמר לי, מה אני יודעת? מחפות היודע. אמר לי, מלכות עד הערה. כן, מלכות עד ערכי, עד יכתיב. ואחר הרעש, אש. לא באש השם. ואחר האש, כל דבר בדקה. שם השם. אם כן, יש רעש, אש ודממה. הקדוש ברוך הוא לא, הוא לא ברעש, הוא לא באש, הוא בדממה. וגם מלך. הוא לא ברעש, הוא לא באש, הוא בדממה. טוב, הקדוש ברוך הוא, אני מבין. אבל זה מלך, אתה רואה שהמלכים עושים רעש, אש, לא כל כך, ודממה. טוב, נסביר. אומר הרב, כל התיקונים שבעולם הם לעולם תולדות ההכרח. כי כן יסד השם יתברך בעולמו שתהיה הקליפה קודמת לפרי וההכרח של הרע
יהיה הסבר, יהיה הסיבה לעורר, לבקש את הטוב ולמוצאו. כלומר, הרעש זה רע. האש זה רע. אש, שורפים, שורפים בתים, שורפים אנשים. רעש, המולה, צעקות, מכות, רצח. והעיקר זה דממה דקה, שקט, שלווה, עניין. בסוריה יש רעש ואש. אז לא מאושרים. מאושרים. דממה דקה, שקט, שלווה. אבל אומר הרב, מדינה היא לא מגיעה מיד לשלווה. היא צריכה לעבור דרך הרעש ודרך האש. אבל בשביל זה רע. גם במדינת ישראל יש קצת רעש וקצת אש. זה לא בדיוק שלווה. יש צבא ויש לקראת הבחירות, הרבה רעש. זה לא בדיוק. זה לא בדיוק, יושבים בשקט, דנים, כמו שדנים בזה, לומדים מניה, מתאים ככה, מתאים שהוא יהיה חבר כנסת, לא מי אני, מה אני, אתה תהיה חבר כנסת. בסוף זה יהיה ככה, אבל כרגע זה עוד לא. אבל ככה השם ברא את עולמו, שהרע קודם לטוב, כי הרע הוא סיבה אל הטוב. המטרה זה הטוב, אבל יש אמצעים והם רעים. וגם שבור לא יכול לעשות שיש ישירות טוב, לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. ובכל לא יכול לעשות שמטוב יצא טוב, לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל ככה הוא ברא את עולמו, שהטוב יוצא מן הרע. ולכן קודם יש רע, אחר כך יש טוב. יש 10 דורות, קטסטרופה. כולם רעים. נוח. 10 דורות, קטסטרופה, מבול וזה. אברהם. למה ככה השם ברא את עולמו? זה סוגיה עמוקה. פה הוא לא מעניק בנושא הזה, אלא אומר שככה השם ברא את עולמו. שהטוב יוצא מן הרע, והרע הוא סיבה אל הטוב, וזה הכרחי שהרע יהיה סיבה אל הטוב. אז אולי נעשה רע. לא, אתה לא צריך לעשות רע. הרע בא לבד. תראה, אם הזדונות נהפכות לזכויות על ידי תשובה, אני אעשה זדונות. זה בא לבד מספיק. לא צריך לזון. זה התיאוריה של שבתי צבי. נעשה עבירות, העבירה לשמע, ככה נעשה תשובה, אין לנו זכויות. רווח כפול, גם עשית עבירה. זה מורחה בשחיתות. אם כן, התיקונים שבעולם הם לעולם תולדות ההכרח. מה זה הכרח? חוקים. יש חוקי טבע. החוקי הטבע הם לא, אתה לא יכול לומר לחוק הכבידה. תראה, יש לך בילה כבידה מאוד. תעשה טובה לבן אדם, תוריד. אין מה להוריד. יש חוקי טבע. יש חוקי טבע בפיזיקה, בכימיה, וגם בהיסטוריה יש חוקים. לא כמו חוקים צמודים, וכמו חוקי
מתמטיקה, היסטוריה זה לא מתמטיקה על המדיוק, אבל יש חוקים, כמו שלומדים בספר אורות, במאמר, מהלך ההתגלות. אפשר לקרוא לזה סיבות, אפשר לקרוא לזה, אבל זה סיבה. אותה סיבה, אותה תוצאה, אותה תוצאה, אותה סיבה. אפשר לקרוא לזה סיבה, אפשר לקרוא לזה חוק, אפשר לקרוא לזה הכרחים. מה שיש הכרחים יאלה. שזה תולדת ההכרח, כי כן יישא את השם יתברך בעולמו, שתהיה הקליפה קודמת לפרי, זה אפשר להבין. אם לא יהיה קליפה, הפרי לא יהיה מוגן. יצמחו על העצים תפוזים בלי קליפה, הם יתקלקלו. וגם האגוזים וכו'. וההכרח של הרע היא הסיבה לעורר, לבקש את הטוב ולמוצאו. הקליפה קודמת לפרי. החושך קודם לאור, ויהי ערב ויהי בוקר, קודם ערב אחר כך בוקר, קודם לילה וכן הלאה, קודם חושך. הרע פה הוא רומז, הרע הוא סיבה לעורר לבקש את הטוב ולמוצא. למה שאני אחפש את הטוב? יהיה טוב, אני לא רואה בזה עניין, אני מזלזל, אני לא עושה את הטוב, נעשה רע, אתה תראה כמה הרע הוא רע, אז מתוך כך אתה תבין שצריך טוב. כמובן אסור לעשות רע. המורה אומר, שואל, האם לספר לכיתה כל השטויות שעשיתי כשהייתי צעיר? והבנתי שזה לא דרך הנכונה, ועכשיו אני הולך בדרך הנכונה. הם יגידו, אנחנו נעשה כמו המורה. אמרנו, נעשה כל השטויות, ונראה שזה לא נכון, ואז נלך לדרך הטוב. אל תגיד את זה. למה להגיד? אתה לא חייב לספר את כל החיים שלך. אתה מורה או אתה עושה תוכנית טלוויזיה על החיים שלך. זה לא מעניין אותם. אסור לעשות רע. אבל בעולם, בכללו, יש רע. וגם אדם, כמה שהוא מתאמץ. אין אדם צדיק בארץ, אשר יעשה טוב. ולא יחטא. על כן, סדרי הסיבות. הבאות בחברה האנושית עד שמוצאים הכרח לסידור מלוכה היא בתחילה תבוא בכל קיבוץ התגעשות פנימית ריב ומדון פרטים ומתור היעדר השלווה בפנים בפנים הקיבוץ יראו הכרח להם לסדר ענייניהם הפנימיים על ידי הקמת מלוכה ושלטון אז מלך. כלומר, לא מיד היה מלך בחברה, אלא כל איש הישר בעיניו יעשה. אז הייתה אנדרלמוסיה. אנשים אמרו בשביל מצח מלך. מה הוא ייכנס לנו בעניינים? אני לא צריך מלך. אני עושה מה שאני רוצה. גם נקודה, מה שנקרא אנרכיזם. אנרכיזם הכוונה היעדר, היררכיה, סדר, שלטון. וזהו, מה אתה מתערב לנו בעניינים? אבל
אם ככה החברה תהיה בנויה, יהיה קטסטרופה, יהיה רעש, איש את רעהו, חיים בלעו. לוקח זמן להביא. הנה גם ספר שופטים. הוא מלא אנדרלומוסיה. כתוב פעמיים שלוש. אין מלך בישראל כל איש וישר בן אבי עשה. אז תראה מה קרה. פילגש בגבעה. שהפילגש הגיע לגבעה, מנסו אותה. אחר כך באו למלחמה, הרגו כמעט כל שבט בנימין. אתה רואה מה קורה כשאין מלך. ויש פסל מיכה, יש בעל, וזרובל, שהרג את כולם, הבן של גדעון, הרג את כולם, כי אין כוח חזק ששולט. אבל אנשים לא יבינו את זה מיד. אתה רוצה להטיל מלך. בשביל מה אני זור מלך? מה, אני ילד? אני עושה מה שאני רוצה. אבל זה לא כך. יש אנשים רעים. תראה מה עשו לפילגש בגבעה. אני לא עשיתי. כן, אבל אחר כך שבט בנימין הגן עליהם. אחר כך הוא בא למלחמה נגדם, נגד כל הרוג של שבט בנימין. יש דיון בפוסקים. אם הם צדקו, שהרגו כל שבט בנימין בגלל שנתנו מחסה לרוצח, או לא צדקו, מה להם, זה לא הנושא שלנו. זה רעש, זה אנדרלומוסיה. לכן לא מיד היה מלך. לא היום. בארץ יש אנשים שלא מבינים. הם אומרים, אתה ממלכתי, הוא ממלכתי. ממלכתי, הכוונה, אנחנו שמחים שיש פה שלטון. לא אמרנו שכל מה שהשלטון עושה זה טוב, אנחנו שמחים שיש שלטון, אלא מה אתה מציע? שיהיו פה טורקים, או בריטים, או פלסטינאים? או אף אחד, מה אתה רוצה? זה שצריך שלטון. וצריך לחזק אותו, מותר ביקורת, אבל לא להרוס את השלטון. זה הכיוון להיות ממלכתי, וגם שמחים. זה חלק מהגאולה, שזה שלטון שלנו ולא שלטון בריטי. אבל השלטון שלנו הוא לא אידיאלי. נכון מאוד. והבריטי היה אידיאלי. רשעים או רושעים. מה אתה רוצה? השלטון שלנו פי מאה יותר טוב מזה של הבריטי. אבל יש שלא מבינים את זה. כל אחד לוקח את החוק בידיים. לא לוקח את החוק בידיים, לא יודע. עובר לחוקי התנועה, וזה לוקח את החוק בידיים. אם המדינה הזאת לא עושה מה שהיא צריכה לעשות, אז אני אלך, אני ארוג ערבים. אתה מוכן לא להיות ממשלה ולהירגע קצת? אתה לא מבין שצריך, שאי אפשר כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. לא מבין. אנחנו מבינים למה הוא לא מבין. כי זו תקופה של היא לא שלמה. ואיך יבינו שצריך שלטון מרכזי? על כן, סדרי הסיבות הבאות בחברה האנושית.
עד שהם עושים הכרח לסידור מלוכה, שזה כבר בלתי אפשרי בלי מלך. בסוף אמרנו, אנחנו רוצים מלך. היא בתחילה תבוא בכל קיבוץ. איך הסיבה, איך סדרי הסיבות, התגשות פנימית, מלחמות היהודים ביהודים, פילגש בגבעה, ריב ומדון, פרטים. כל פרט רוצה שיבוא, שתהיה ידוע על עליונה, ומתוך היעדר השלווה בפנים הקיבוץ, הקבוצה, יראו הכרח להם לסדר ענייניהם הפנימיים על ידי הקמת מלוכה ושלטון, אז מלך. אז יבינו שצריך מלך, כי זה מצב בלתי נסבל. אם המורה לא ידפוק על השולחן שצריך לעשות שיעורי בית, לא יעשו שיעורי בית. אם לא ידפוק על השולחן ויגיד צריך לבוא בזמן, לא יבוא בזמן. שהוא בשקט ילכו מכות. לכן צריך מלך תקיף, גם באוניברסיטה. אתה צריך זה, יש לך בחינות, יש לך עבודות. המקום היחיד שיש חופש מוחלט זה ישיבה. וזה מצליח. כן, אבל מי שבא לישיבה זה יחידי. ולא... אבל פי שיש גם ישיבות, שיש משגיח, מה אתה לומד, מה אתה עושה, עמודון, עמוד נוח, כי זה תלמידים, הם טובים וזה, אבל אם לא ישבו עליהם, הם לא ילמדו, הם יתבטלו. השריח, אז יש משגיח, יש סדר, יש פיקוח, וזה מביא להם ברכה. אבל הישיבות הגבוהות זה לא כך. כל איש כישר בעיניו יעשה. אבל זה אנשים אידיאליסטים. זה לעתיד לבוא. לא ילמדו איש את רעהו וזה לאמור, דעו את השם, כי כולם ידעו אותי מגבוה. אחד בא לשיעור, אחד לא בא לשיעור, לומד לבד, לא לומד בעיות. יותר מוקדם, יותר מאוחר, בסדר. אבל זה לא... ככה אי אפשר לבנות את כדור הארץ. הוא התלונן שיש פה לכלוך, לא זוכר, אתמול. נכון, זה לא בסדר. אבל מה שיש פה ברחוב, אוי ובוי, איזה מזבלה, זה נורא ביום. טוב, אם כן הרעש, כלומר ההתגעשות הפנימית, הוא הכרח להיות קודם, קודם בוא המלך. בתור הוראה על הסיבה של עמדת המלוכה. אחרת אני לא משתכנע שבאמת צריך מלך. מה הוא ייכנס לנו לעניינים? לכן השם מסדר שיהיה רעש, אנדרלמוסיה, בלגן, מלחמות, אזרחים, וחרגה רעש, שכבר שקטה על ידי המלך, ההתגשות הפנימית, והאומה הסתדרה בתכסיסי מלכות. נו, אז גמרנו את הנושא. חצי. עכשיו צריך אש. מה זה אש? מלחמה. אם לא יהיו מלחמות, גם האומה לא תתגמש. אפילו בארץ, מריבות, יהודים, מה מאחד אותנו?
שיש אויב מסביב. אם לא היה אויב מסביב, אוי ואבוי, מה היה קורה? לכן יש אויבים מבחוץ, יש אויבים מבפנים, וזה מגבש את האומה. כולם מבינים שאם לא נהיה יחד, אמר, כשהייתה מלחמת עצמאות של ארצות הברית נגד הבריטים, אמר, אולי בנג'מין פרנקלין, אם לא נהיה תלויים זה בזה, נהיה תלויים זה על יד זה. משהו כזה. צריך להיות מאוחדים עם כל האמריקאים. אם לא, הבריטים יתלו את כולנו. האומה תהי צריכה, הנה צריכה להתבצר, להתחזק בכוחותיה, שלא ייתכנו בתחילת ההתקיימות הלאומית, כי אם על ידי ההיבנות מחורבנם של עמים אחרים. העם הוא נבנה על ידי מלחמות נגד אחרים, שבהכרח מתנגשים הם בתור שרים ואויבים. אין מה לעשות. אתה צריך להילחם נגד עמים אחרים, אחרת עמים אחרים יאכלו אותך. לכן כל עם חדש, יש לו מלחמת עצמאות. גם האמריקאים מלחמת עצמאות. בהתחלה היו חלק מבריטניה וכולו. מדינת ישראל מלחמת עצמאות. אחרי אחרים יאכלו אותך. קודם דיברנו שבתוך החברה אחד יאכל את השני. טוב, הבעיה הזאת פתרנו. אבל עכשיו האחרים מסביב יאכלו אותנו. לכן צריך מלחמה. זה עצוב מאוד, אבל ככה זה. אש. ההיבניות מחורבנם של עמים אחרים. איזה מסכנים, ערבים, אין להם מדינה פה. נכון, בסדר, זה אין מדינה פה. יש להם 25 מדינות אחרות שהשטח שלהם פי 500 מדינת ישראל שיעזבו אותנו. אבל זה נכון, אין להם פה, אז מה אתה רוצה? שבהכרח מתנגשים הם בתור צרים ואויבים, שאפשר לפי הנהוג בינתיים בעולם, עד אשר וחידדו חרבותם לעתים מזורות, לבוא לידי התייסדות בתוכה, כי אם על ידי אש המלחמה. בלי מלחמה לא תוכל לשבת בשקט. האידאל זה השקט. אבל צריך בשביל זה להילחם. מה לעולם חרב, ובנינו את הציונות שלנו שלום? יהיה לנו שלום, אבל קודם. צריך להילחם, לא נקבל את זה במתנה. על ידי אש, על ידי התייסדות בטוחה, שאתה לא בסכנה שיאכלו אותך מחר. על ידי אש המלחמה האוכלת, כעצים. אש שורפת עצים, כמו שהיא שורפת עצים. אדם רב, הרבה אנשים מן האויב נופלים. וגם מן האומה. הרבה נופלים במלחמה, אבל בזה אין לך אומה. ואחר שכבר שרו כל המפרים החיצוניים גם כן, קודם יש מפרים פנימיים. רעש. עכשיו יש מפרים חיצוניים. אש. אז תבוא המלוכה למתכונתה הראויה לה. שהיא המנוחה, ההנהגה הישרה, ושבט מישור, וכל העם כולו. קודם מלחמה פנימית, אחר כך מלחמה חיצונית. בהתחלה בכלל לא היו מדינות, היו פרובינציות, והם התאחדו. האחרונים שהתאחדו זה איטליה וגרמניה. גרמניה היו המון, היו בו
לא זוכר כל השמות, רוסיה וזה וזה, כל מיני אזורים בכל אזור, שלטון עצמאי. ארצות הברית זה בסדר, אומנם יש 50 מדינות, אבל הן מאוחדות. ארצות הברית, טוב. הבינו בסוף שהם חייבים להתאחד. ובחר כך יש גם מלחמה כלפי חוץ. כי האויב רוצה לאכול אותך. אחר כך המנוחה, הנהגה ישרה, בשבט מישור לכל העם כולו. זאת עיקר מטרת המלוכה. מה מטרת המלוכה? מנוחה, הנהגה ישרה, בשבט מישור. זאת עיקר מטרת המלוכה. לא הניצחונות הפנימיות של הרעש, שהם מצליחים להתשל, להשתלט על כל הסיעות הלוחמות, ולא הניצחונות החיצוניים של האש. אלה הם אמצעים, הם לא מטרה. כי אם שקט ושלווה, אין יוצאת ואין צווחה, כל דממה דקה. עד כאן היום, עזרת השם. כן. המורה. אם לספר סיפורים. כן. אולי שכל שיחות של אנשים שחוזרים בתשובה, או אנשים ש... כן, נכון. שיחות שלא טובות? זה בעיה. לפעמים האדם אומר, כמו שהוא התנסה, גם אני אתנסה. לא נכון. זה לא... אסור לעשות עבירות. לא. אני רוצה לעשות מצוות, אני צריך להשתכנע. אז קודם אני אעשה עבירות, אני אשתכנע. אבל א', אסור לעשות עבירות. ב', מי אומר שתשתכנע? לא צריך לטייל בעולמות האפילים. לא צריך לספר. אתה יכול לומר, כשהייתי צעיר עשיתי שטויות. אבל לא צריך לפרט. זה מורה. חשב להתנסות. כמו שהמורה היה גם אני. המורה נתן שיעור כמה זה רע להשם. אל תעשו את השטות שאני עשיתי, שהתחלתי להשם. לא עושים ניסויים. אפשר לעשות ניסויים במעבדה, בכימיה, בפיזיקה. לא עושים ניסויים בבני אדם. זה בלבד. כבר היו כל הניסויים האלה. 10 דורות ועוד 10 דורות, בסדר, נעשו. אז זה לא... זה עלול לעורר חשק להתנסות. מה שיש בספר קהלת, ניסיתי זה, ניסיתי זה, ניסיתי יין, ניסיתי כסף, ניסיתי. זה לא ניסוי מעשי, זה ניסוי מחשבי. טוב, היו דברים שבאמת היו לו הרבה כסף. אבל לא, דברים אחרים זה ניסוי מחשבי. איך יהיה אם... אבל לא צריך, אל תביאנו לא לידי ניסיון. כי מי אומר שתעמוד בניסיון?
אני אומר. ולכן אדם לא צריך להכניס את עצמו לניסיון. ודאי לא להכניס את עצמו לעבירה. אך גם לניסיון לא להכניס את עצמו. אז המורה לא צריך לספר את הדברים הרעים שהוא עשה. יש ספר חרדי, מקימי. אז החלק הראשון זה תיאור כל הזבל. לא קראתי, אבל אמרו לי. החלק השני, האור של התורה. זה לא טוב החלק הראשון. לא צריך לתאר את אותם העולמות. אפשר לומר מילה אחת, שורה אחת. חטא, זהו, גמרנו. איזה חטא, ואיזו שעה. המטרה היא טובה שם. תראה, עולם של חטא, נראה נחמד וזה וזה. אבל באמת הוא לא שווה, ועולם התורה הוא... אבל... לא לתאר עולם החטא שהוא עולם נעים, זה לא טוב. זה גם שקר. טוב, עד כאן.